שיגיע עם הישראלים עם שובם לארץ, רועי אל קריף, הוא חסיד ברסלב שמתכוון לטוס, שלום. שלום, מה שלומכם? אנחנו ברוך השם, אני מבין שכבר יש לך כרטיס לאומן. כן, יש לי כרטיס כבר, כן, ברוך השם, גם הכרטיס פעיל, הכל אפשר לנסוע, הכל בסדר כבר, לא ביטלו כלום. מה, מאיפה אתה טס? דרך הולנד. כלומר, נוחת באמסטרדם וממשיך הלאה לאוקראינה. כן, נוחת שם כמה שעות, נח, שותים איזה כוס קפה וממשיכים. מה עם הקורונה? מה, כמו בארץ, מה? נשמרים, כמו פה. רגיל, אפילו פה יותר מסוכן, אתה יודע, תל אביב צפוף, צפוף, אתה יודע, לחץ, אוטובוסים. לא, אבל אתה יודע מה קורה שם עם הצפיפות, אחד לא, על השני. לא, מה זה הפגנה, זה לא הפגנה, בהפגנות, אחד על השני, זה, פה אנשים אחי, יש להם ילדים, מיושבים, זה, אתה יודע, אנשים זה קצת, אתה יודע, עם יישוב הדעת, זה לא ריבוי אור. עושים תפילה, חוזרים. אבל מה העניין דווקא בשנה הזאת, בכל זאת לנסוע? תסביר לי את העניין הזה. דווקא במניעה צריך לנסוע. דווקא במניעה צריך לשבור את המניעה, זה העניין. מה, לא הבנתי, תסביר. בגלל אומר, דווקא במניעה, דווקא בקושי צריך לנסוע. אם אתה נוסע שהכל פתוח, הכל כליל, אז איפה המסירות נפש? דווקא שקשה צריך לנסוע לאומן. כן, אבל נניח שסוגרים את הנתיב לאמסטרדם מחר מחורתיים. יש הרבה, יש דרך, הכל, מה, הכל. מה, אתה טוס דרך אדיס אבבה? אפשר לנסוע, כן, טיול, תשמע טיול, כמו שכל עם ישראל מטייל בעולם. אנחנו גם עושים סיבוב, עושים קצת סיבוב, מה, חברים, אתה יודע. יש לי חדשות בשבילך, עם ישראל לא כל כך מטייל בעולם בימים האלה, אתה יודע. עוד מעט נפתחו השמיים עוד מעט יפתחו, וכולם ייסעו. כל עוד השמיים פתוחים, אנחנו אצל הצדיק. אבל מה זה בשבילך להגיע לשם? נסה להסביר את התשוקה הזאת שאתה אומר, בכל מקרה אני נוסע, למרות הקורונה. רבנו אמר, העיקר הוא מן ראש השנה. אתה יודע, יש את הראש, כמו הבן אדם. אם אתה תופס לו את הראש, אז הכל מסתדר. ותדע לך, הרבה אנשים הגיעו לאומן בראש השנה דייקה, הוא עושה לך שם, אתה יודע, הוא מוציא אותך מהמדמה שם, הוא מוציא אותך מכדור ארץ ליומיים, יומיים מוציא אותך, מראה לך איך להסתכל על העולם ומחזיר אותך. ואחרי שאתה חוזר מאומן, אתה מסתכל אחרת. אתה תמיד שואל שאלות, אולי יום אחד תבוא לאומן, בעזרת השם, אתה כבר תגיד לאנשים את התשובות, מה שאנחנו מרגישים, אתה כבר תדע לענות לאנשים. קיצור, אתה נוסע ואתה אומר לי, לא משנה מה. תבוא מהצד האחר. אני מגיע לציון של ה... כן, וגם אשתי בעניין, ברוך השם, וכולם רוצים שניסע, וגם הילד שלי הקטן גם איתנו, וכבר יש לנו כרטיסים. ואין פחד, אין חשש. אנחנו יש לנו רק יראת שמיים, אנחנו, אתה יודע, פעם יש קורונה, פעם יש שפעת העופות, שפעת החזירים, יש הרבה, אתה יודע, הרבה עניינים. ופעמים מלחיצים, בסוף אתה יודע, אומר לך, צטאט, שמע, זה לא היה ככה. אתה מבין, לא צריך לשנות לכם, צריך להישמר, בסדר, נשים מסכה, אוקיי. נשים מסכות. שתהיה נסיעה טובה ותבקש בסדר. גם על כולנו, אתה יודע, אם אתה כבר מגיע, בסדר, וזאת אומרת, שמשלח לי רק את השם של האמא, שנעשה לך תפילות. אוקיי. שרון גל, בן. בן ג'וסלין, תודה, נסיעה טובה. יאללה, אשריך, אשריך, אוהבים אותך, אומן ראש השנה. טוב.